השקעות בגובה העיניים, הפודקאסט שיקרב אתכם לשוק ההון, עם אור פוריה ונועה מדר. שלום לכולם, אנחנו בפרק נוסף של הפודקאסט שלנו, השקעות בגובה העיניים. לצידי כרגיל נועם, מה שלומך? חזרת מארצות הברית, האם הג'טלג עדיין? לא, האמת שאני כבר בשאריות שלו, אני קם ב3 בבוקר, אז בסדר יחסית. 3 בבוקר זה כאילו ערב בארצות הברית. כן, אתה יודע, אני עדיין לא התאפסתי לגמרי. מחכה לאן יוצאים? תשמע, אני ישר יושב על המחשב, מתחיל לקרוא, אתה יודע, זה זמן טוב לקרוא. ראיתי שהיית שם באיזה פנטהאוז מרשים במיוחד. קומה 129 עד 131, במגדל TPC, אם אני זוכר זה נקרא, CPT, כן, Central Park Tower. מי שראה את Owning Manhattan, זה בפרק הראשון, זה פנטהאוז שמנסים למכור באזור $250 מיליון, לא ממש הולך. יש מה לדבר על המחיר? יש, תאמין לי, יש, אפשר, בוא נגיד, תלוי איך תתפוס את הבעלים באיזה יום, אתה אולי תוכל לרדת לאזור אפילו 170, לך תדע, וזה חיסכון לא קטן. הרווח המהיר, $80 מיליון הכי מהירים שתוכלו להרוויח. כן, כסף על הרצפה. אני חייב להגיד, שמע, בשביל $250 מיליארד דירה, אתה, כאילו זה מרשים, אין מה לדבר. כמה זמן הדבר הזה עומד למחירה? בערך 10 חודשים הייתי אומר, משהו כזה. הבית שווה? שמע, בית מדהים, כן? להגיד לך $250 מיליארד, כנראה שלא, אבל שוב, אתה יודע. רכישה רגשית. טוב, בסדר, העיקר שחזרת אלינו, זה מה שחשוב, בריא ושלם. טוב, שמחים לארח את נועם בועז, סגן מנהל ההשקעות הראשי בקבוצת מגדל. תודה רבה שהצטרפת אלינו. כיף לבוא לפה. טוב, אז האמת שכמו תמיד אני מניח שנשאל אותך, איך הגעת לתפקיד המכובד שאתה נושא בו היום? ואיזה דרך עשית? אז אני הרבה זמן במגדל, וכשאני הגעתי למגדל, מנהלת החטיבה הייתה ענת לוין, שעשתה הרבה בשוק ההון ובכלל, נכון, כן, היום היא נציגה של בלקרוק, ואני זוכר שהגעתי לרעיון עבודה, והיא אמרה לי, אתה תראה פה במגדל, זה לונה פארק של השקעות. כל מה שאתה רוצה, ועד לא הבנתי גם על איזה רכבת הרים אני עומד לעלות, וכך באמת היה, כלומר, הרבה שנים אני נמצא במגדל, ספרתי אולי 5-6 תפקידים לאורך הדרך, בית ספר מדהים להשקעות, גם בסחיר, גם בלא סחיר, כל דבר שרק נראה לך מעניין, נפרס העולם בפניך, עם שותפי השקעה שנדבר עליהם, המובילים בעולם, הכי מתוחכמים, בנקי השקעה, אתה לא מאמין לפעמים שאתה פותח את הערוצים של הבלומברג ו-MSNBC, אתה רואה את הפרצופים מדברים, זה אנשים שדיברת איתם, היו בפגישה, דיברת איתם בטלפון, הסבירו לך מה הם חושבים על השווקים, אז זה באמת חשיפה נהדרת ומצוינת. כרקע אני למדתי כלכלה, למדתי מדעי הרוח, שגם בשוק ההון מאוד חשוב תמיד להבין את הסיפור, ולא רק את איך מאבנים את התזרים. כן. אז זה דבר מאוד חשוב תמיד שתהיה השכלה רחבה, אם יש משהו ככה לתת לאנשים את ההצעה הזאת. מתי התחלת במגדל? ב-2007. זאת אומרת, התחלת ממש התחלתי בתור אנליסט במגדל. אנליזה זה חלק מאוד חשוב אצלנו בחטיבה, בכל דבר שעושים. והרבה אנשים שהיו באנליזה גם הלכו אחר כך לתפקידים אחרים, גם כשאתה עושה תפקיד אחר, תמיד הבסיס המקצועי שלך זה האנליזה, אבל צריך אחר כך להבין את הסיפור ולראות את המעוף ולקחת את הדברים, לעשות גם ביזנס, מאוד מעניין. טוב, נשמע מרשים. מה היית אומר, הדבר שהכי פיתח אותך, כאילו, בוא נקרא לזה באופי שלך, מה הדבר שהכי קידם אותך במגדל? תראה, לאורך השנים במגדל עברתי הרבה מנהלי חטיבה, ומכל אחד למדתי משהו, ואני באתי הרבה מתוך העניין במניות, הייתי איש מניות במקור, בתור אנליסט ובסיפורים. אני חושב כשאני מסתכל על הקריירה שלי, אז ככל שהתקדמתי, אז הבנתי כמה חשוב הנושא של האנשים, וההנאה של האנשים, גם בעין, גם באלף, המוטיבציה, העניין, הדברים החדשים לעשות, האתוס, אתה צריך, התחושה הזו של הביחד, המצוינות, היכולת לשתף פעולה,
כי גם אם חכם ככל שתהיה, אתה לא תהיה יותר חכם מהשווקים, אבל אם יש לך מחלקה של קרוב ל100 אנשי השקעות, אז יש לך משאב אדיר, ואם אתה יודע לעבוד עם זה ביחד, יש לכם אתוס טוב של שיתוף פעולה וגמישות מחשבתית, זה בסוף הדבר שעושה את המהלך ממשהו שהוא טוב למשהו מצוין. אז בוא תגידי רגע, נגיד, הבית עבר הרבה טלטלות בעשור האחרון. זה משהו שהרגשתם כעובדים ברמה שזה לקח אתכם לאיזשהו כיוון? בוא נגיד, אולי הפריע, אולי אפילו האתגר הזה פיתח, איך זה היה בשנים האלה? חטיבת השקעות היא מקום מאוד יציב, מאוד פרופסיונלי, תהליכים מאוד מאוד מסודרים, תהליכי קבלת ההחלטות אצלנו, אמרנו, חטיבה של 100 אנשים, ועדות השקעה עם נציגים חיצוניים, ואני בעצם נמצא בצד הזה של הניהול השקעות, כבר באמת סדר גודל של 10 שנים, ואני זוכר שנכנסתי לתפקיד, מי שהיום הוא מנהל החטיבה, ארז מגדלי, אני הייתי אז הסגן שלו, וניהלנו את ההשקעות אמיתיים, אז הסתכלנו על היתרונות, החסרונות, כמו שלומדים באוניברסיטה, ובנינו אסטרטגיה, ובנינו תיקים, ושמנו את היעדים, וזה תהליך שאנחנו חוזרים עליו, אנחנו תמיד מסתכלים, סדר גודל של 3 שנים קדימה, לאן אנחנו רוצים לקחת את התיקים, מה חסר, מה היתרונות התחרותיים שלנו, מגדל, יש לה נגיד הרבה כוח בתחום הנדל"ן, איך אנחנו יכולים למנף את זה, או כל פעם אמרנו מה הדבר הבא שאנחנו רוצים לקחת, אולי תכף נדבר על זה, איזה פריצות, תקופה שהלכנו מאוד לקרנות של private debt, יצרנו איזשהו מהלך שהוא ברמה עולמית, מגדל אחד מהשחקנים הראשונים שהקימו את זה כחלק חשוב בפורטפוליו, תשתיות, אז תמיד להסתכל קדימה ולחשוב, ותמיד הרגשתי שזה מקום שאתה יודע, מגדל מנהלת מגדל ביטוח 370 מיליארד שקל בהשקעות, אתה בונה את האסטרטגיה, אתה בונה את הכיוון, יש לך את הפייר פאוור, ונותנים לך לרוץ, אז אני חושב שזה אגב, ביטוחי מנהלים אמרת לי 140 מיליארד. אנחנו מנהלים משהו כזה, בערך חצי מההון מנוהל שם, ויש כמובן את הנוסטרו, זה לא הכל, אנחנו מנהלים עבור העמיתים. כן. אז כן, סכום גדול. אם אני לא טועה, דיברנו על זה, חברה ברמת ההשקעות נדל"ן, חברה מספר 4 בארץ בנדל"ן נקרא, חברת הנדל"ן מספר 4 בארץ, נכון? משהו כזה. כן, בתוך חטיבת השקעות של מגדל, מתחבאת לחברת נדל"ן, שבמונחי הון עצמי, היא בערך ברמה הזו שאמרת, כלומר יש עזריאלי, מליסרון, מבנה זה, אבל ברמות האלה, זה הרבה מומחיות, זה מסע של 20 ומשהו שנה של זהו, פיתוח. אמרת לי שאתם אפילו עושים יזום, שזה מאוד הפתיע אותי, כאילו, זה דורש מומחיות מאוד ספציפית, איך התפתחתם לכיוון הזה? אז היזום בעצם, היה שלב שבו היה מאוד קשה לקנות נכסים מניבים בארץ, לא היו עסקאות, כולם החזיקו, ואנחנו סימנו את התחומים שהם מעניינים אותנו, וראינו שאין כל כך עסקאות, אז אנחנו ידענו שאנחנו עושים את השלב הבא, אבל את הדבר הזה לא עושים ככה על בסיס החלטה, זה אחרי שנים שיש לך פורטפוליו של יותר מ10 מיליארד שקל, שאתה יודע, שאתה מנהל אותו, הרבה השתפשפנו ביזום על הנכסים הקיימים שלנו, כי הרבה מהשבחות ערך באות בעצם מטבעות, מבניית שטחים נוספים, מכל הזמן, גם בניהול עצמו יש הרבה אלמנטים של ייזום, אז ידענו לעשות את זה, ובהתחלה עם שותפים, אחר כך גם עם עצמנו, יש לנו הרבה פרויקטים גם של ייזום בארץ שאנחנו עושים, ותשמע, זה הולך יפה. עבד יפה, אתה אומר, התפתח טוב. כן, כן. בואו נדבר אולי קצת על לא שכיר, דיברנו על נדל"ן, כמה אחוזים אתם מחזיקים, האם אתם חושבים להגדיל, להקטין, קטגוריות אולי שמעניינות יותר? כן, אז התיק של מגדל מחזיק סדר גודל של 35% נכסים לא שכירים, זה תלוי בתיק, חלק מהמסלולים הוותיקים קצת יותר, וחלק מהצעירים קצת פחות, אבל המספרים הם די מתכנסים לשם, זה רמות שאנחנו בנינו את התוכניות האסטרטגיות, זה בערך הרמות שבהם אנחנו רצינו להיות, אנחנו בהקשר הישראלי מובילים בדבר הזה, בטח אבסולוטית בגלל ההיקף הנכסים שאנחנו מנהלים, אבל גם באחוזים מהתיק,
ואנחנו משווים לגופים מוסדיים בעולם, בשביל לראות באמת את הבנצ'מרקים, לאן זה לוקח. אנחנו חושבים שזה רמות שהן נכונות לתיק, יוצרות את הבלנס הנכון בין הנכסים הסחירים והלא סחירים, בין הסיכונים השונים. בתוך התיק הלא סחיר, אחד הדברים שחשובים לנו זה לבנות פיזור נכון, לדברים שעובדים שונים בתקופות שונות. הרבה פעמים שואלים, לא סחיר הוא תורם, הוא טוב, בסוף לא סחיר זה כותרת, אתה בסוף רוצה לעשות השקעות נכונות, ויש תקופות, יש משטרי ריבית וצמיחה מסוימים שתומכים בנכסים מסוימים ונכסים אחרים. הלא סחיר וסחיר הוא לא הדבר היחידי שקובע, כמובן שהלא סחיר הוא גם בבסיסו, הוא דורש ממך מקצועיות הרבה יותר גבוהה מאשר השקעות בשוק הסחיר, כי אתה בעצם לבד שם, אתה קובע, אתה לבד עושה את ההשקעות, שאלת אותי קודם על האיזון. גם אתה לא יכול לצאת מההשקעה. ואתה צריך לקחת בחשבון באמת את הנושא של הנזילות. אז דברים שהם מעניינים, אני חושב שהיום בעולם של הריביות שבו אנחנו נמצאים, והצמיחה, אז אחד המקומות המעניינים שיש לנו זה תיק קרנות הפרייבט דט שלנו. נכנסתי אליו קודם, ב-2016 אנחנו בנינו את הפרייבט דט בתור דיסציפלינה נפרדת מעולם של קרנות השקעה. העולם של קרנות השקעה זה עולם שראשיתו בשנות ה-70 של המאה הקודמת, עם חלוצים כמו KKR, ומי שמכיר, בלקסטון בשער, כן, שהקימו את תעשיית ה-LBO, ומשם בעצם התחילה התעשייה הזאת. אבל העולם של הקרנות חוב זה עולם שהוא פרץ יחסית לאחרונה, רק לפני 10 שנים או קצת יותר, אחרי מה שהיה זרז מאוד משמעותי בצמיחה של העולם של קרנות החוב הפרטיות, בעצם משבר של 2007-2008, שהיה משבר מאוד פיננסי, שבעצם נגע בתוך מערכת הבנקאות, ויצר איזשהו, הבנקים נכנסו למגננה ולבונקר, ואז שהיה צריך חוב, היה פונה לגופים אחרים. נוצרה הזדמנות בעצם לאיזשהו חוב אחר. אני זוכר שבאותה תקופה, סביב המשבר של 2011 ו-2012, המון קרנות גייסו בשביל ההזדמנות באירופה, בדיסטרס, לא הצליחו כל כך להשקיע את הכסף, כי הבנקים האירופאים רק שמרו על הנכסים במאזן, ולא מכרו שום דבר. אבל זה הרקע באמת, שמשם התחילה התעשייה של הפרייבט דט, ושאלת קצת באמת על הכדאיות. היום עם הריבית, איפה שהיא נמצאת, בארצות הברית מעל 5%, אירופה 3.5%, אנחנו בקרנות הפרייבט דט יודעים להגיע לתשואות נטו למשקיע של קרנות הסולידיות יותר 8-9%, בקרנות שהן לא אגרסיביות 10-11%, עושים את זה בצורה מאוד מפוזרת, יעילה. אנחנו יודעים לבחור קרנות טובות, אנחנו עוקבים כל הזמן אחרי הדיפולטים, אנחנו כבר הרבה זמן בתוך הדבר הזה, אנחנו רואים כל הזמן את הכסף חוזר. זה אסט קלאס שחלק מהיתרונות שלו, דיברת קודם על הנזילות, הוא מאוד נזיל. עוד פעם, הנושא של שכיר ולא שכיר, זה לא אותו דבר כמו נזיל ולא נזיל. אוקיי. אני חושב שאתם מכירים בעולם השכיר, בטח בישראל ובעוד מקומות, לא כל השקעה שאתה נכנס אליה שהיא שכירה, זה גם אומר שהיא נזילה, שתצא ממנה בטח באותה קלות. ברור. בטח כשאתה מנהל תיק פנסיה של עשרות מיליארדי שקלים, או מאות מיליארדי שקלים, כמו במקרה של מגדל. אז דווקא כאן אני מסתכל על אסט קלאס, שהוא לא שכיר, אבל יש לו אלמנטים של נזילות. הוא מחלק 20, 25, 30% מהנכסים חזרה, וזה עניין חוזי, כי זה קרנות חוב, יש פה לוחות סילוקין מאוד מאוד ברורים, הם לא תלויים במגמת ה-IPO שעכשיו עולה או יורדת, או מגמת ה-M&A שהיא איפה מקומות שבו היא נמצאת. אז אתה כל הזמן מקבל את הכסף חזרה, זה גם דורש ממך אגב כל הזמן להשקיע. אז הנזילות שאתה מדבר עליה היא בעצם הקופונים שמחולקים לכם, זה הכוונה. נכון. אוקיי. נכון, קופונים וכמובן הקרן. החזרי קרן. זה בעצם ההלוואות שניתנות בבסיס הקרנות האלה, הם בדרך כלל לא במחמים ארוכים. כן? 2, 3, 4 שנים, הרבה פעמים יש שם גם ריפייננסינג, כי זה הלוואות שהן לא זולות. וואלה, אתם עושים באמת מחקר על משהו בסגנון הזה, בשביל להיכנס לשנתיים 3, זה הכל? כי דווקא אחרים שיצאנו לדבר איתם, אומרים, עד שיש לי הזדמנות כזו, קודם כל אני רוצה לשים חתיכה גדולה, מן הסתם. ואתה יודע, לשים שגר ושכח, 7 שנים כאלה. הקרנות האלה הן בדרך כלל לתקופות של 5 עד 7 שנים אפקטיבית, אולי הן רוצות קצת יותר, אבל עד 5-7 שנים קיבלת את רוב החלוקות חזרה. ומה שהקרנות עושות כדי לשמור על ההשקעה האפקטיבית, הם עושות, מישהו עושה להם החזרים קדומים, מה שנקרא ריסייקלינג, הם מחזרות את ההון כדי לשמור על יעילות של ההשקעה.
הנושא אבל של ההחזרים, עדיין מגיעים לרמות של 20-25% החזר בשנה, מאוד מקל עליך לנהל את הנזילות של התיק. אתה יכול לבחור באיזה קצב אתה רוצה, להתאים את האלוקציה, וזה לעומת מקומות אחרים של השקעות לא סחירות, שבהם אתה יודע שיכול להיות לפעמים שנים שתצטרך לחכות, אתה צריך לקחת את זה בחשבון, ולדרוש גם את הפיצוי המתאים בצורה, כדי שזה יהיה לך כדאי ונכון. זה אומר שאפשר להגיד שהלא סחיר שלכם מבוסס היום על חוב ואשראי? אז אמרתי קודם על נושא של פיזור, חוב ואשראי זה חלק מאוד משמעותי, אבל לא רק. נדל"ן. נדל"ן, אמרנו, חברת נדל"ן מספר 4 בישראל. אתה יודע לאפיין בפרופורציות, כמה חוב, כמה נדל"ן, כמה פרייבט אקוויטי? כן, כן, בוודאי. חלק מאוד גדול מהפעילות שלנו בתוך העולם הזה, זה האשראי הישיר שאנחנו נותנים, האשראי שאנחנו מבצעים ישירות נותנים לחברות, זה בנפרד מהקרנות פרייבט דט, וזה היום, עולמות שאנחנו יודעים להגיע לתשואות של 7-8% שקלי, אני חושב שזה תשואות שלאורך זמן מאוד תחרותיות גם לשוקי המניות, ועם ביטחונות חזקים מאוד, הלוואות חזקות. מה, אני זוכר שיובל היה פה, הוא אפילו דיבר על תשתיות, משהו באמת מאוד מרשים, ברמה הגלובלית, תשתיות בין מדינות וכאלה. נכון, נכון. אנחנו קוראים לזה נכסים ריאליים, בנוסף לנדל"ן, העולם של תשתיות זה מאוד חזק, אפשר לדבר תכף על איזה מקום זה תופס בתיק, המונח הזה של נכס ריאלי, אבל הרגל הנוספת לצד הנדל"ן זה באמת עולם התשתיות, ששם אנחנו יצאנו לעולם, מחזיקים שיעורי החזקה בסדר גודל של 6% לקרנות תשתיות, גם שם תשואות של 9% בקרנות שהן סולידיות, חלק מהקרנות גם נמצאה דו ספרתית, אלמנט מאוד חזק של חלוקה שוטפת, התאמה, קורלציה גבוהה לאינפלציה, משהו שמאוד עזר לנו לתיקים ביציאה מהקורונה, בזמן של מלחמת רוסיה-אוקראינה, עברו עלינו שנים סוערות, כן. אז הנושא הזה של ההתאמה לאינפלציה, נכון, מאוד עזר, מאוד דווקא בתקופות של העליית ריבית, החלקים שנחשבים, קוראים לפעמים חלקים סולידיים בתיק, העולם האג"חי, רשמו הפסדים מאוד גבוהים, אז בתשתיות אנחנו ראינו ברכה, הנושא של ההצמדה על המדד, שהיה מדדים של 10% באירופה, בארצות הברית, חיזק מאוד, התשואה החזקה, ההתאמה ל-GDP, אז זה חלק מאוד משמעותי וחשוב בתיק שלנו. אגב, על התשואות שדיברת של האג"חים, אתמול במקרה בדקתי, כתבתי מאמר לוויינט על הטלבונד גלובל, שהוא דווקא עשה בסדר, עשה 4.5% בערך בממוצע לשנה ב5 שנים האחרונות. כן. כמה עשה הטלבונד שקלי בממוצע ב5 שנים האחרונות? כמעט כלום. עשה פחות מ1%, 0.97% בשנה. כלומר, אם רצית להיחשף למדד אג"חי, האינפלציה הרבה מעלה. בגלל 2022. בכלל, כל התקופה של עליית הריבית, רק על ההפסדי הון שם, אתה בוא נגיד... ל5 שנים אחורה, אתה חוזר לעולמות של ריבית אפס. בדיוק. ובאג"חים, לטוב ולרע, אתה יודע איפה התקרה שלך, כלומר, כשאתה מתחיל מריבית אפס, אז אין לך הרבה לקבל מעבר. כן, אור היה כואב לקרוא לזה סיכון חסר תשואה. סיכון בלי תשואה. במקום תשואה חסרת סיכון, סיכון חסר תשואה. להתגר מאוד גם את המודלים של הקטע של, ככל שאתה יותר מבוגר, אתה קונה יותר אג"חים, אבל אם אתה קונה סיכון בלי תשואה, לא עשית פה כלום. אז לא עשית הרבה. מבחינה הזאת, אנחנו, קצת על שינויים שעברו בשוק, אנחנו נושמים ברווחה לתוך העולם הזה, שאמרת טלבונד, אז להסתכל 5 שנים אחורה זה נחמד, אבל עכשיו אני מסתכל על התשואה הגלומה שלו, אתה כמעט מקבל, כמעט 6% תשואה, 5.5-6% על חברות. בטח, היום אם אתה קונה תשואה שוטפת, 5-6% זה יכול, זה לא, אני לא אגיד לא קשה, זה כאילו, יש הרבה אפשרויות. כן, אז זה חלק מאוד משמעותי, נכון. אז רגע, אז על מה לא דיברנו? פרייבט אקוויטי כמובן, 6-7% חשיפות לפרייבט אקוויטי, השקעות ישירות שאנחנו עושים בחברות, כמה אחוז בחוב? אז בתוך עולם החוב, סך הכל בערך שליש מהתיק בחוב, זה כולל שכיר ולא שכיר, מתוך זה הרוב הוא בלא שכיר, כי אנחנו בעצם רואים פרמיות מאוד משמעותיות בחוב הלא שכיר. כשאתה מדבר על 6%, אתה מדבר 6% מתוך ה-35, זאת אומרת 2%, או שאתה מדבר 6% מהתיק? או שלא הבנת את השאלה? אנחנו סדר גודל של שליש מהתיק, נעשה סדר, שליש מהתיק הוא בלא שכיר. שליש מהתיק, אפילו 35% בלא שכיר,
מתוך כך נכסים ריאליים זה סדר גודל של 12-13%. זאת אומרת שליש מהלא שכיר. זה בערך שליש. הבנתי. וזה משהו זה לא נכסי חוב, זה אקוויטי בנכסים מניבים, שמספקים לנו כל הזמן תשואה שוטפת, שיש להם גם אפסייד של אקוויטי שמנהלים אותם כמו שצריך, ואפשר לדבר על זה קצת, כל מיני דברים מעניינים שאנחנו רואים בעולמות האלה, של התשתיות. האמת, אשמח אם תרחיב על זה, זה נשמע מעניין. זה נשמע מעניין, אבל רק נשלים את התמונה של ה-30 ומשהו אחוז, אני בטוח שהמאזינים רוצים לשמוע. יש לנו private equity, סדר גודל של עוד 7%, ואז היתרה מתחלק בין נדל"ן, או שנדל"ן ספרנו אותו. הנדל"ן ספרנו אותו בתוך הנכסים ריאליים, היתרה זה מוצרי חוב לא שכירים, שזה קרנות private debt והשקעות אשראי ישירות שאנחנו עושים. אשראי ישירות, זאת אומרת שאתם נגיד סתם נותנים הלוואה לבנייה וכו', מלווים פרויקט? תשתיות, נדל"ן, קורפורט. כן, באופן ישיר, לא דרך קרן בעצם. שאנחנו כן, עושים את זה ישירות. אוקיי, מהמם. מה רצים להרחיב? דווקא זה היה מאוד מעניין לשמוע על זה. הפרייבט אקוויטי שאמרת או הפרויקטים דיברנו על עולם התשתיות. כן. שיש מהפכות, דברים מאוד מעניינים. אני אשאל אתכם שאלה. תנודתי קצת ותלוי בתאריך, אבל מה הסקטור עם התשואה הכי גבוהה ב-S&P מתחילת שנה? השנה? כן. שבבים? לא, שבבים עכשיו תיקן. היה באמת עד בערך הקיץ. כן, הוא תיקן עכשיו. היה 30 ומשהו אחוז. הוא ירד, אני חושב שהוא היה אפילו מתחת, אני חושב שהוא ירד מתחת לתשואת המדד. אפילו לא בטוח עכשיו שעשה יותר. אפרופו, יצא קצת אוויר חם, אולי חלק גם סיפור של אינטל. NVIDIA עדיין מאוד יקרה. תקשורת, לא? אז תקשורת באמת מאוד חזק, Information Technology, אבל ככה אני אקפוץ ולא אייסר אתכם יותר מדי. סקטור Utilities. אוקיי. תשואה של 26%. דומה כאילו, לא... איך זה קורה כל כך כזו תשואה גבוהה? כי יש מהפכות שקורות היום בעולם, ואנחנו מסתכלים על צריכת החשמל בעולם, באופן כללי במשך הרבה שנים בעולם המפותח, לא מדינות כמו ישראל, שפה יש לנו דיבידנד דמוגרפי גדול, האוכלוסייה צומחת, גם ארצות הברית שבה האוכלוסייה צומחת, אמנם פחות פה, אבל כן עם מגמות חיוביות, צריכת החשמל הלכה ופחתה כל הזמן, כי התייעלות, כל הזמן יש התייעלות של המכשירים החשמליים, והדבר הזה השתנה, קודם כל בגלל מהפכת חשמול הגדולה שאנחנו רואים, רכבים חשמליים בכל מקום, הרבה מהנושא של המהפכה הירוקה, אז עוברים מכל מיני אמצעים פוסיליים וחימום וקמינים לכל מיני אמצעים אחרים, מכניסים הרבה חשמל לכל דבר, אינטרנט אוף תינגס, זה אולי הולך איתנו כבר הרבה שנים הנושא הזה, אבל עכשיו עם מהפכת ה-AI, יש פה סיפור גדול, כן. שהוא מחלחל אל תוך דרישות החשמל, ואל תוך רשתות החשמל והיוטיליטיז, ואנחנו רואים בעצם מרוץ חימוש של ענקיות הטכנולוגיה בעולם, כדי למצוא מיקומים לדאטה סנטרס, שיכולים לתמוך בכל פעילויות ה-AIs, שזה שוק שהוא בצמיחה אדירה, ככה לסבר את האוזן, חיפוש במנועי AI, מבחינת צריכת חשמל שלו, הוא פי 10 יותר יקר, לעומת כל חיפוש בגוגל. ובואו, העולם הולך לשם. כן. אז יש פה צריכת חשמל אדירה, שבעצם צריך לקחת אותה, והנושא של האמינות, של ארגונים שצריכים להישען שמקימים דאטה סנטרס, אז הוא חייב לעמוד בהמון דרישות רידנדנסי של יתירות, הוא לא יכול להרשות לעצמו שלא יהיה חיבור חשמל קיים, כלומר יש פה אמין, כלומר יש פה דרישה מאוד גדולה על הבייסלוד לתוך המערכת, על דרישת חשמל בסיסית, ואנחנו רואים עכשיו שמחירי זמינות, מחירי חשמל מאוד עולים בארצות הברית, בכל העולם, כמובן ראינו פה כמה דברים שקרו אחרי מלחמת רוסיה-אוקראינה בשוק שמאוד מחזקים את הרצון לעצמאות אנרגטית, אז יש כאן הרבה מהפכות שמייצרות המון הזדמנויות לתוך השקעות של תשתיות, זה מגמה שאנחנו זיהינו אותה, והרבה פעמים שאלת אותי קודם על הייזום, איך נכנסים לזה ואיך משקיעים בתשתיות, הרבה פעמים אנחנו לומדים נושא קודם כל סביב עולם האשראי, נכנסים בתוך האשראי,
אנחנו נכנסים בתוך מבנים מאוד מסודרים, אנחנו לומדים מתוך היזמים, ולוקח לנו שנים ככה לומדים תחום, ואחר כך אנחנו רואים שאנחנו יכולים להיכנס פה, וגם בעולם הדאטה סנטרס אנחנו עשינו הרבה מימונים של דאטה סנטרס בעולם, כבר הרבה שנים, בשנים האחרונות, ובתוך תיק התשתיות שמנו לעצמנו מטרה, בתוך עולם התשתיות הדיגיטליות, שהוא כולל אגב לא רק הדאטה סנטרס, גם עולמות כמו מגדלי תקשורת, יש עוד כל מיני פריסת פייבר, של רשתות תקשורת, אבל הדאטה סנטר זה אחד התחומים המעניינים, ואנחנו משקיעים בו, השקענו בשלוש פלטפורמות של דאטה סנטר שצומחות בעולם, ואנחנו רואים עכשיו את התוצאות שלהם שהן מגיעות, ביקושים חסרי תקדים לתוך הדבר הזה, אנחנו תוקפים את הדבר הזה גם מתוך העולמות של ייצור החשמל, האנרגיה, יודעים גם כשגילו את הזהב בארצות הברית, בסן פרנסיסקו, אז מי שעשה הרבה כסף זה מי שמכר את העתים, אתה רוצה לראות ליווייס, אז מכר את הג'ינסים של הקוראים, אז אתה רוצה לראות איפה אתה נמצא על שרשרת הערך בכל השלבים, ואיפה אתה נמצא ביחס סיכוי הסיכון הכי נכון והכי טוב כדי ליהנות מזה, אז NVIDIA כמובן עולה וכפורחת מתוך הדבר הזה, אבל יש עוד הרבה תמות ומקומות מעניינים שאפשר להיכנס בתוך ההשקעה הזאת, גם בתוך העולמות הלא סחירים, ולהגיע למקומות שאולי לא היית חושב עליהם מראש. כן, אתה מדבר על כל מיני מעגלים שניים, שלישיים אפילו שיכולים, אני לא זוכר מי אמר לי, האמת, זה היה מאוד מעניין דווקא, עכשיו בסיור, מישהו הראה לי שאז הוא היה צריך לבדוק את הכדאיות של להכניס את אינטל לארץ, אז הוא הגיע למשרד האוצר, אני לא רוצה להיכנס למי היה אז שם בראש והכל, העניין היה שהוא ניסה להסביר את הכדאיות של הכנסת אינטל לארץ, זה לא, למה צריך לתת להם הטבות מס, הוא אומר, זה בכלל לא קשור, לא המעגל הראשון, לא קשור למעגל הראשון, זה ייצור לך עוד איזה 2, 3, אפילו 4 אדוות כאלה, שגם עדיין ייהנו במצב הזה, תעסוקה, פיתוח האזור עצמו, אתה יודע, מסעדות מסביב וכו' וכו'. הוא אומר שבמשרד האוצר מאוד התקשו להבין את הכדאיות של דבר כזה, ממש התעקשו איתו על זה, עד שבסוף מצליחו, כן, אבל, אז הרבה פעמים אני אומר, יש כאלו שלא משנה אפילו אם הם מהתחום, הם לא הצליחו להבין את היתרון של למצוא את המעגל השני, זה מאוד... אני חושב שבכלל בעולם ההשקעות זה אחד הדברים הכי מעניינים, שהכל קשור בהכל. נכון. ותמיד צריך לחשוב ולנסות לראות איפה ההזדמנות, ואיפה אתה נמצא, ואיפה המחסור. זה המדעי החברה, מחוץ לאקסלים, זה מעניין התזה הזאת. כן, בטח. בוא נדבר אולי על ישראל. סיטואציה מאוד מעניינת, על פניו המחירים זולים, מצד שני יש חוסר ודאות, איך אתם רואים את החשיפה לישראל בימים האלה? להגדיל, להקטין? אז תקופה מטלטלת עברה על כולנו ברמה, גם ברמה האישית וגם בלאומית, וגם רואים את זה בשווקים, ונתחיל בזה שכמובן אין לנו כדור בדולח, ויש פה איזשהו חוסר ודאות מאוד גדול, מה שקורה למשק הישראלי, ועכשיו ככה אנחנו לקראת סוף שנה, אנחנו עושים מחשבות, יש נטייה לארגונים גדולים לחשוב קלנדרית, ולעשות את התוכניות שלהם קדימה, אז אני בא והסתכלתי על מה, בערך שנה אחורה, איך הסתכלנו על כשפרצה המלחמה ומה המשמעויות שלה, ונגיד בפתיחות קודם כל זה שלא ציפינו ששנה קדימה עדיין יהיה בתוך סיטואציה של מלחמה, סכסוכים בעימותים הצבאיים במדינת ישראל, על פי רוב היו קצרים הרבה יותר, כמה שבועות, חודש וחצי, כן, זה לא, בדיעבד היה צריך להסתכל על מלחמת ההתשה יותר, מבחינת פרקי הזמן הארוכים, וההתשה הזאת יש לה מחירים, זה דבר לא פשוט, זה שחיקה מאוד משמעותית של החוסן הלאומי, וזה אתגר מנהיגותי מאוד, מאוד משמעותי, ואנחנו נמצאים עכשיו בתוך האירוע הזה. אז מה אנחנו כן יכולים להגיד? הנתוני המקרו-כלכליים של מדינת ישראל בכניסה לתוך המצב הזה, אני לוקח לתוך שנת 2022, היו מאוד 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 חזקים. וזה דבר שאנחנו ראינו גם בתוך הכניסה למלחמה, וגם עכשיו שנה אחורה אמרתי יש שחיקה בדבר הזה, אנחנו רואים את זה בגירעון התקציבי, אנחנו רואים את זה בעלייה של היחס חוב תוצר, כל הדברים האלה זה תהליכים שהם לא חיוביים, אבל עדיין שאני מסתכל על נקודת הפתיחה, על המצב שבו אנחנו נמצאים, אני חושב שעדיין יש עוד זמן
לקחת את הפניות הנכונות ולנהל את המשק הישראלי קדימה, ואנחנו יודעים שהיכולת ההתאוששות של המשק הישראלי היא מאוד מאוד טובה. יש פה הרבה חוזקות של המשק, הרבה יתרונות, ההון האנושי החזק, זה בטח, דיברת קודם על המעגלים השניים והשלישנים, כן. עם הכניסה של אינטל, בנינו פה תעשיית הייטק מדהימה. יש פה אקוסיסטם מאוד חזק. מאוד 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 חזק, זה כוחות אדירים שיכולים, ותעשיות הביטחוניות שאני חושב מקבלות פוש גדול ממה שקורה בישראל ובעולם. אנחנו הדמו הכי גדול בעולם. נכון, כן, יש פה כל פעם שיורים פה את הטילים, זה נראה כמו דמו לתעשייה ביטחונית, רק שיתנו לנו להיכנס לשם. אז יש פה הרבה כוחות מקומיים של המשק שיכולים לצמוח, ואני חושב שזה שעת מבחן מבחינת המנהיגות, מבחינת היכולת לנהל את התקציב קדימה, לקחת את ההחלטות הכלכליות. אני חושב שהתקציב זה מה שעכשיו יעמוד ממש במרכז התשומת לב של השווקים. לאיזה רמות הולכים, איך מנהלים את זה, האם ייקחו גם בחירות קשות, האם יהיה מחוללי צמיחה. בינתיים היה פה תקציב מאוד מרחיב, אני חושב שכל עוד ראינו במלחמה הזו כאירוע שהוא זמני, יכול להיות שהיה בזה הרבה שכל, לשמור את הצריכה הפרטית חזקה. אגב, ראינו את זה בדוח אינפלציה השבוע, בדוח מדד המחירים. נכון, כן, זה חלק מהביטוי, אבל הדבר הזה שם את בנק ישראל בפינה, יותר קשה לו לנהל. שאגב, הוא הכניס את עצמו לשם ברגע שהוא הוריד ריבית אחרי 3 חודשים. הוריד פעם אחת. נכון, אבל זה אותת לשוק. בסוף היו עוד הרבה פעמים חשבו שהשוק יגיב, שתהיה לך איזושהי ירידה, תשמע, בסוף זה העבודה של בנק ישראל, כן, לשמור על יציבות המחירים. אני חושב שבנק ישראל עשה עבודה מאוד טובה, גם בתוך המלחמה, ובאופן כללי גם כגוף מקצועי שמוביל. אני חושב שהעצמאות של בנק ישראל זה חלק מהנקודות יתרון פה. אחד הדברים החשובים, זה שאני מסתכל על המשק הישראלי, היה פה הורדות דירוג, זה האם אנחנו יכולים להיכנס לסחרור פיננסי כזה, שבעצם לקחת אותנו אחורה. ישראל עשתה דרך מדהימה ב-40 שנים האחרונות, מאמצע שנות ה-80 ותוכנית העיצוב, ב-20 שנים האחרונות, נחשבנו כלכלה מתעוררת, הפכנו להיות כלכלה עם $50,000 GDP לתוצר, כאן זה שנמצאת בשורה הראשונה של הכלכלות. אז האם זה יכול ללכת אחורה? האם אפשר ללכת פה לאיזשהו משבר חובות ממשלתי? האם זה יכול ללכת לדברים כאלה מפחידים כמו משבר מתח? אז זה קצת מפחיד. אני אומר, קודם כל, התפיסה היא שאנחנו מאוד רחוקים משם. מאוד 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 רחוקים משם. ישראל התחילה עם יחס חוב תוצר של 60%, עכשיו סדר גודל של 68, עדיין מתחת ל-70, זה רמות שהן סבירות. יש הר דולרים אצל בנק ישראל. החשבון השוטף, זה מאוד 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 חשוב שמסתכלים על כאלה תרחישים, ככה מסתכלים על השווקים המתעוררים, חשבון שוטף, חזק, יותר מ-$20 מיליארד דולר לשנה, תזרים, בגלל, אפרופו, גם בגלל ההייטק, השירותים פה, כלכלת שירותים מאוד חזקה, ייצוא ביטחוני מאוד חזק, אז זה דברים שהם נותנים לנו הרבה אוויר לנשימה. אני חושב האתגר המנהיגותי עכשיו זה באמת לנצל את הדבר הזה כדי להחזיר אותנו לפסים של צמיחה. עכשיו בואו נדבר קצת שווקים באמת. אני חושב אמרת קודם, השוק פה הוא לא יקר, הוא בדילי על השווקים העולמיים, אמנם השנה סך הכל עשה תשואה בסדר, אבל הרבה מהתשואה הזאת היא גם בזכות המניות הדואליות, שזה לא בדיוק הסיפור של הכלכלה המקומית, אז אני חושב יש כאן הרבה ערך חבוי, חסר קטליסט. אני חושב טריגר לעלייה. טריגר לעלייה, משהו שזה, כי בשווקים הרבה פעמים מניה יכולה להיות זולה הרבה זמן, עד שאין איזשהו משהו קטליסט שישחרר אותה. משהו שיביא את הקונה השולי, או איזשהו חוזה שיסתדר ויקפיץ ויציף. זה תמיד שאתה חושב, אתה תמיד מנסה להסתכל גם על פונקציה של זמן בהשקעות, לא רק אל הערך שאני חושב שיש, אלא מה תהיה הנקודה שבו הערך יתבהר. האמת שגם פה ראינו דווקא את השוק מדי פעם משתחרר, אבל אתה יודע, עולה במדרגות, יורד במעלית כזה, אתה יודע, הנה עכשיו אנחנו גם באיזו תקופה, כאילו כל פעם שיהיה משהו כזה, אז עד שלא תהיה איזושהי התבהרות, אתה יודע, יציאה מהאי ודאות, זה באמת ההבדל. קשה, אני חושב
אתה לא יודע לתזמן את זה. כל אנחנו במלחמה, אז... קודם כל זה מאוד קשה לתזמן את זה. אני חושב שהמפתח שצריך בכזו סיטואציה לשים את המשקפיים של משקיע בינלאומי ולנסות לחשוב איך משקיע זר מסתכל על ישראל. כן. והמשקיע השולי הוא יכול להשתנות, זה לא אותו משקיע, אבל ברגע שהמשקיעים הזרים ירגישו מספיק נוחות להיכנס לפה, אני חושב שזה יהיה המקום שבו תיכנסו הידיים החדשות ומה שירים את השוק. כי נגיד תסתכלו על הבנקים היום, מייצרים תשואה של 17% על ההון בצורה קונסיסטנטית, across the board במערכת, נסחרים מתחת להון, כל ההפרשות שהם עשו הם נאלצים להחזיר אותם. אתה יודע משהו מדהים שקרה בבנקים, שעם כמה שההון העצמי שלהם גדל בשנתיים האחרונות, והוא גדל משמעותית, גם התשואה על ההון שלהם גדלה, שזה מטורף, דווקא היית מצפה שיהיה אולי איזה אפקט הפוך. אתה צודק, זה באמת דבר מדהים, בעצם בנק ישראל, הוא הקשה עליהם על חלוקת דיבידנדים, אז יש להם יותר הון, אני חושב שזה חלק גם ממה שמזרים הרבה אשראי גם למשק, אנחנו רואים שהבנקים פעילים מאוד, הם לא... כן, כן, פה הם... כמה אחוז אתם מחזיקים במגדל בארץ? נדבר על מניות כמובן. ההחזקה המנייתית שלנו, זה גם קצת תלוי בתיק, אבל בתיקים כלליים סדר גודל של 15-16%. מתוך כמה מנייתי בכלל? זה מתוך בין 40-45% מניות. זאת אומרת בערך 35%? זה הסדר גודל, כן. וזה תקופה שאתם... מדבר איתך על תיק של 50 מיליארד שקל מניות במגדל. וזו תקופה שאתם חושבים שנכון להגדיל בה? מה עושים אז שוב, אז תראה, אנחנו הרבה מגיבים לשוק ופועלים. כשהיה את המלחמה, רעידות מאוד חדות, אנחנו מצאנו הרבה הזדמנויות לקנות. עכשיו אנחנו מגיבים בצורה, אני חושב, יותר נקודתית, קשה למצוא את הקטליסט, אבל יש מקומות שבהם אנחנו חושבים שיש יותר ערך, שבהם אנחנו ממשיכים לאסוף, אני חושב שנדל"ן מסחרי נמצא מעניין, אתה רואה חברות ב-FFO של 11%, בנכסים מאוד טובים, אתה עדיין לא מדבר משרדים, כאילו, אתה עוד לא רואה איזשהו שינוי במשרדים. במשרדים אני חושב שיש אתגרים אחרים, וזה יותר שאלה של באמת איזה חברה, ומה התמהיל שלה, דברים שהם יותר מורכבים. היום יצאה הודעה שאמזון מחזירים את העובדים ל5 ימים בשבוע מהמשרד. אם חיפשת קטליסט אגב, זה יכול להיות... אז שוק המשרדים, תשמע, גם בעולם עובר שינויים מאוד מאוד גדולים. אז מדברים על נדל"ן, אז... אחד המקומות שאנחנו חושבים שהם היום מאוד מעניינים לנו, דווקא בצד הלא שכיר, זה העולמות של דיור להשכרה. שזה מקום שבעצם המודל העסקי היה מאוד מאותגר, כשדירות להשכרה הם היו בתשואות מאוד נמוכות בישראל, והריביות היו מאוד נמוכות, אז הביזנס מודל איכשהו הסתדר סביב זה, אבל ברגע שראינו את עליית הריבית, אז יצר אתגרים מאוד גדולים ברכישה של הקרקעות במחירים שהם בעצם לא החזיקו. היום אנחנו מסתכלים על השוק הזה בשלב הזה של להיכנס מוקדם בייזום ולקנות קרקעות חדשות, כי היום המכרזים זה לא כמו שהיה עד לפני שנתיים שכל פעם היו נסגרים מעל השמאות הממשלתית. עכשיו פתאום שהמימון הוא יקר ושלוקח זמן לבנות, ליזמים הרבה יותר קשה לרוץ קדימה, הם דורשים להיות נכון, הנושא של העובדים מאוד חשוב פה, אז הליד טיימס מאוד ארוכים, משלמים ביוקר על הזמן הזה, שחקן כמונו שמנהל הרבה כסף, שיודע לתת חבילת מימון כוללת, גם באקוויטי, גם באשראי, יש הרבה ערכים מוספים בתוך הדבר הזה, וזה אחד המקומות שאנחנו כבר עשינו עסקאות, אנחנו חושבים שיש הזדמנות מאוד מעניינת בשוק, ואנחנו מעריכים שנוכל לפרוס הון בצורות מאוד, מאוד יפות, בהנחות מאוד שמרניות, להגיע לצורות של 5-6% על בסיס צורה שוטפת, וזה עוד לפני העליות ערך פוטנציאליות שיכולות להיות גם לשוק הדיור פה על פני זמן. אוקיי. איך אתה רואה את מבחינת מקרו? אנחנו אחרי נתון אינפלציה מפתיע לרעה או מאכזב, אתה רואה בזה דרמה, אתה רואה איזשהו שינוי מהותי בתוואי הריבית, מה לדעתך צריך אולי צעדים שאפשר או צריך לעשות כדי לנסות לעצור את זה? אז קודם כל לגבי הנתון אינפלציה האחרון שיצא, אנחנו ראינו אינפלציה של 0.9%,
החודשי נתון גבוה. בדברים האלה צריך טיפה להסתכל ולראות את המגמה, כרגע זה מציב את האינפלציה בקצב שנתי של מעל 3%, מעל היעד של בנק ישראל, וזה שם אותו, כמובן מקטין דרגות חופש לבנק, ודווקא עכשיו כשאנחנו רואים את הריביות העולמיות בעולם מתחילות לרדת, נראה שבישראל תקוע, וכמובן שיש לזה השלכות, אם דיברנו לפני רגע על יזמי הנדל"ן, והשוק, כל העולם כולו כבר מחכה לפחות שנתיים בנשימה עצורה לרגע הזה שהריביות ירדו, כי ריביות ברמות של 5%, זה נראה מאוד גבוה וקשה להחזיק את זה לאורך זמן, וככל שהדבר הזה יישאר יותר גבוה בישראל, כמובן שזה אתגר לשוק המקומי. אני חושב שצריך עוד טיפה סבלנות ביחס לנתון האינפלציה, זה מאוד הושפע ממחירי הטיסות, זה נתון שקשה למדוד אותו, היה הרבה תופעות סטטיסטיות בשנה האחרונה שהיה קשה למדוד, כי פחות טסים, המחירים מאוד יקרים, כן טסים, חוזרים, אנחנו יודעים שזה מאוד תנודתי, וגם ראינו שחלק מחברות התעופה חוזרות, אז אנחנו מאוד תלויים במצב הגיאופוליטי. יחד עם זאת, גם שאני מנקה את הטיסות, ראינו ששיעור כמעט 50% מהפריטים בתוך המדד היו בקצב מתגבר של אינפלציה, ולכן זה מגמה שצריך להמשיך לעקוב אחריה ולראות. 48.9 אתה מדבר. כן, יפה, כמעט 50%. כן, בלי הטיסות היינו ב-0.5 אינפלציה, שזה עדיין גבוה. אתה חושב שיש צעדים שאפשר לעשות בהנחה שהריבית לא תעלה, הרי אין היגיון לעשות את זה, דברים שהיית חושב עליהם? קודם כל, אם התופעה הזו תמשיך, אני לא בטוח שצריך להוריד מהשולחן אפילו העלאת ריבית בישראל, כמובן שהתנאים יותר קשים להעלות ריבית בזמן שהריביות בעולם יורדות, עצם זה שאתה נשאר ובעולם יורד זה סוג של העלה. נכון. מצד שני הבעיה היא אולי סוג של בצד של ההיצע ולא בצד של הביקוש. נכון, וגם פה כשיש בעיות היצע, אז לשמור את הריבית גבוהה זה לא משהו שעוזר, זה רק חונק את הכלכלה. אז בעיות בצד היצע זה משהו שצריך לטפל בו פונדמנטלית, זה בצעדים של הממשלה. תחושת בטן שלי זה שהאינפלציה היא מקומית, אבל היא גם מושפעת מאוד ממגמות עולמיות. אנחנו רואים ירידה בעולם במגמות האינפלציה. אני חושב שאנחנו נמצאים בתקופה מאוד יוצאת דופן במשק הישראלי, נתוני האבטלה שהם לכאורה מאוד נמוכים, אנחנו יודעים שזה לא משקף, עם הרבה הזרמות. אני חושב שככל שהמשק יחזור יותר מהר לתוך מצב נורמלי, צריכה להיות התנרמלות בתוך שוק העבודה, לחזור, הבעיות היצע ייפתרו, אז זה חוזר שוב ושוב לתוך העולם הגיאופוליטי הזה. לנקודה נוספת, אני חושב שהרבה מהאינפלציה אנחנו יורשים מהעולם, ודווקא שם אנחנו רואים מגמות דיפלציוניות בעולם של ירידה באינפלציה, סין עם מדד מחירים ליצרן שלילי מייצאת אינפלציה לעולם, היא עדיין גורם דפלציוני מאוד מאוד משמעותי. היום אני מסתכל על מחירי הנפט, זה גם כן משהו שאני חושב שיש פוטנציאל לירידה במחירי הנפט, יש עודף היצע גדול מאוד, זה שוק שהוא מוחזק על ידי אופק. אנחנו רואים ירידה בפועל, לא רק פוטנציאל. נכון, וזה גם גורם שמאוד ישפיע קדימה. אז המצב הגיאופוליטי בישראל, אתה רואה, הוא מערבב את הקלפים ומאוד מקשה לתת תחזית, אבל אני חושב שביחס למדד הזה שצריך עוד טיפה סבלנות, לראות קדימה לאן זה הולך, ושדווקא מהכיוונים הגלובליים אני חושב שיש פה הרבה כוחות דיפלציוניים שחוזרים לתמונה. מעניין. טוב, תודה רבה שהגעת אלינו, היה מעניין מאוד. שמחנו לארח אותך. תודה רבה. תודה שהייתם איתנו. תוכלו להאזין לנו בפלטפורמות הפודקאסט הנבחרות, אפל, ספוטיפיי וגוגל. נשמח אם תעקבו אחרינו, ובמידה ואתם מכירים מישהו שיכול ליהנות מהתוכן שלנו, נשמח אם תשתפו.